להדיח את ראש הממשלה, או לפחות את שר הביטחון, היו מעט מועמדים, היו כמה מועמדים. המועמד הבולט היה דוד בן גוריון, הוא היה קיים, היה ראש מפלגת אופוזיציה בשם רפי. היה יגאל אלון, המפקד האגדתי ממלחמת תש"ח. היה סוכניק, יגאל ידין, שהוא היה רמטכ"ל לשעבר, למעשה האיש שניהל את מלחמת תש"ח. מי עוד היה? היו עוד כל מיני גנרלים שיצאו מכלל שימוש. אבל יגאל, שכאמור נפגשתי איתו כל יום, חלום חייו היה להיות שר הביטחון. לאט לאט גם גברה ההכרה שלא יהיה מנוס ממלחמה. יגאל להיות שר הביטחון של המלחמה, זה היה ממש הגשמת חלום חייו. והמועמד הנגדי היה משה דיין. הנשים העליזות היו בת משה דיין, כמובן. וככה מיום ליום, מיום אחד אני פוגש את יגאל, שמח, עליז. זהו זה, לוי אשכול מתפטר ממשרד הביטחון, ובטח ימנה את יגאל שהיה במערך, מפלגה שלו. מה, ייקחו משה דיין מהאופוזיציה, מפלגת רפי? ואז מיום ליום, מחרת היום פגשתי את יגאל בדיכאון טוטלי. לוי אשכול החליט למנות את משה דיין לשר הביטחון. בחייו של יגאל זה היה מפנה. מאותו רגע יגאל דח לנגד עיניי. המכה הזאת והשנאה שלו למשה דיין, שנאה שגברה, שתמיד הייתה קיימת, עוד מתש"ח. אבל היא גברה ממש מיום ליום, והיא, אם לקפוץ קדימה, מאותו רגע עד סוף ימיו, זה היה מה שנקרא במוזיקה לייט מוטיב, הנימה המרכזית של חייו של יגאל אלון. הוא זמם, שנא, הוא שנא, הוא שנא. היה פעם מדינאי גרמני בשם ביסמרק, שכתב באיזה מקום בזיכרונותיו, שכבתי כל הלילה ושנאתי. נקודה. אז יגאל מאותו רגע חי כל חייו ושנא.